האווארד ודינה הגיעו באונייה של רויאל קריביאנס מהוויץ' שבאנגליה. אונייה כל כך גדולה שקשה היה לי להשתכנע שדבר כזה בכלל יכול לצוף. משם לקחנו מונית אל מגדל הטלוויזיה והרדיו המשקיף אל העיר כדי לקבל תמונה פנורמית ואוריינטציה על העיר וסביבתה. And it only exists because the boat is useless. It's great. But they managed to rescue. Yes, they managed to rescue the whole boat. Because it was for me. Yeah. Well, it dropped down. I can tell you exactly where. I'm taking a video. It gives such a good picture. This You funny see the old city, camera, you wouldn't believe where it. you have It's the good, palace. You see the palace. ההמתנה בתחנה לאוטובוס הייתה העמדה במבחן את נהגי התחבורה הציבורית בסטוקהולם בעמידה בזמנים, ואוטוטו אנחנו מגיעים לעיר. Howard and Dina conquering Stockholm. Well done, well done. אוקיי. טוב, מזג אוויר טוב יותר אי אפשר היה לבקש, ממש קיץ. התחלנו ממרכז העיר והלכנו בדרך אל המצבה לזכר ראול ולנברג הנמצאת בשביל המוביל אל בית הכנסת. צ'ירס! Cheers! אנחנו בדרך מהמצבה או הסטטיו של ראול ולנברג אל בית הכנסת. That's how they work it on movies. You download the movie or not? I'm doing... קשה לא לספר שרצו לגבות מאיתנו $20 לאדם עבור ביקור בבית הכנסת, אז החלטנו לוותר ופנינו למרכז העיר. לא רוצה לשמור על התמונה. מה קרה לך? אני עושה עריכה מכל התמונות שאני עושה. But I think for not having seen the palace, it's more important because I think you've seen the palace. So we are going to reconcile. הנה, תיירות. בהווארד התייר. Oh, so this is a beautiful building. The way it's built there. This building is the Mynt. And the building that you see far further away is the town hall. Okay, so very concentrated. Everything is very close by here. אנחנו בכניסה לפני הביקור בארמון, ולפני כן התזמורת המלכותית מנעימה בצליליה לקהל המבקרים. We should have been walking there. So. Okay. We can join them. אנחנו זוכים גם באותו Yes, דרך? we are going the same way. טוב, הנה אנחנו מתקרבים אל פתח הארמון לביקור. האווארד ודינה כנתיני ממלכה אחרת ודאי יכלו לערוך השוואות בין הארמון הזה לבין הארמון במחוזות אותם הם מכירים. וקדימה, זה היה קצת ארוך, אבל עמדנו במשימה בכבוד. Riksalen.
האולמות די חשוכים כמקובל כדי לשמור על המוצגים, אבל זה קצת הכביד על הנוקיה הקטנה שלי. עצירה קצרה למנוחה. את הליידיז שלנו, הסיור בארמון לא עייף כלל. Potential queens are walking. Howard is forward. What do you say? סיימנו את הביקור בארמון ויצאנו שוב אל העיר שטופת השמש. התחנה הבאה הייתה מסעדת הדגים בקומה התחתונה שעליה אני לא מוותר אף פעם. לצערי לא צילמתי שמה, אבל הייתה סעודה מאוד טעימה. תוכלו לשאול את הווארד. אחרי האוכל עשינו עוד סיבוב קצר, בית האופרה, כוס קפה, קצת חנויות למזכרות, והווארד ודינה נסעו אל האונייה ואנחנו חזרנו לבית של יהודית.